לא מבין איך בכלל אני מסוגל לברר מה נכון ומה לא נכון. תתרכז, תתרכז. בתוכך, אתה לא החלטת שאתה תסיים עם הפרויקט הזה. הבנת? אתה מספר לי מלא שאלות. ובתוכך, אתה, אם עכשיו היה שריפה, היית בורח, בטוח שאתה בורח, אתה לא החלטת שאתה סוגר את הנושא. אתה מבין? אתה לא אמרת, אני עכשיו מפצח את זה ולא אכפת לי מה קורה, אני סוגר את מבין. נכון? שקפתי ללכת פעם, לברוח לי עוד גבול איזה 5 שנים. זה לא הפרויקט בהודו, זה לא הפרויקט בהודו. גם שם זה היה עודף. נכון? לא, יש לנו שלם, הכל מי שבהודו לחכם. לא, שם זה רק תשע כאילו פתיחה, לא בקטע של... אני בא להגיד שאתה משתמש במלא מושגים. זאת אומרת, אני כבר מבין שלכל שאלה, תשובה, אין שאלה, אחד, כלום, מרות סיפורים. אבל כשאתה מדבר על זה, אתה מדבר על זה על דברים שאתה מבין אותם ברצוף השור. אתה מדבר מלא תיאוריות. שאתה מבין את זה, אבל אתה מבין את זה כאילו ככה כזה. אתה לא, הנה כיסא, אתה מבין כיסא, נגיד, אוקיי? אתה לא באמת כלום, ממש, אין, יש, אחד, שתיים, אתה מבין? ואז האחד, ויש בהם, אז אני לא מבין מה אני רוצה, לא דרך לי זה. אתה מבין? אתה צריך לקחת אחריות. מה אני מדבר פה? מה, מה, מה באמת עומד שם מאחורה? כמו שאתה, יש לי שאלה, אתה עובד, נכון? בעבודה שלך אתה מקצועי, אתה מקצועי. שאתה נוגע במשהו, אתה נוגע בו, אתה נוגע בו, נכון? כן. אתה כאילו, כל סוכה שם, יפה. כשאתה מדבר על המושגים האלה, כן, ואם אני אשאל, אני כבר יודע מראש שאני כבר מניח שלא תהיה תשובה, אז אתה שם? או שאתה, כן, ויש שם, אתה רואה שם? אני אגיד לך מה קורה, הייתי כאילו יותר במושגים, ואז פתאום שהבנתי, כאילו, שנכנסתי הקטע הזה, שכאילו, שאני חצי חצי, כאילו, שאני לא פה ולא שם, שאני כאילו... שבאיזשהו מקום אני עושה, אבל אני כלום. מה שקורה אצלך, זה שאתה אומר דברים נכונים. אבל אין את הפיינשטיין, את הטאץ', כאילו, לעשות אותם, כאילו. אני מבין, כן, נכון, יקרב לי, הלכה, בסדר. אתה רוצה להקשיב שנייה. אתה אומר דברים שהם נכונים, אבל אתה מאמין בהם, אתה לא יודע אותם. תקשיב, יש פה שולחן, יש שולחן. אבל אם מישהו אומר, עכשיו אם מישהו עוצם את העיניים ואומר, יש שולחן, הוא שקרן. הוא מאמין שיש שולחן, למרות שיש, אבל הוא מאמין שיש, הוא לא יודע שיש. אתה מביא לנו תיאוריות על המציאות לעצמך, אתה מביא תיאוריות שהן נכונות, אבל אתה לא יודע שהן נכונות, אתה מאמין שהן נכונות, במקרה הן נכונות, אבל אתה לא יודע. נכון, נכון, אני אגיד לך למה אני כאילו בזה, כי קראתי כאילו מהרבה אנשים, לא, לא, שנייה, שנייה, וכולם כאילו שרים באותו... איך מגיעים לזה, אז איך מגיעים? שנייה, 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 אם אתה שם בראש או בודה, כל אלה... המנגינה היא אותו דבר, המילים הן אחרות, ובוא נגיד יש לי קצת אינטליגנציה מסוימת, ואז אני כאילו רואה את התמונה. שנייה, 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 שנייה. נכון, נכון. זה מה שאמרתי לך, זה אימד מסוים. זה לא שלך. זה לא ידע שלי, זה לא הבנה שלי, נכון? זה העניין. אבל יש דברים שיש לי ידע שלי, ואני לא מצליח לקבל אותם, זה כאילו, אתה יודע, זה מעין חנס בי. כאילו לא. כאילו לקחו אותי. אני הבנתי, רגע, הבנתי. כי גם הדברים, אתה אומר שיש לך את הידע שלך, עדיין אתה לא מצליח להרכיב את הדברים. נכון, זה כבר שקרו לי חפיות, כאילו, שאין לי מילים, אבל אני לא... אין, זה קרה, בום. אני מסביר לך למה, תקשיב. כי גם אתה אומר שגם מה שאתה יודע שלך, אתה לא מצליח להרכיב איתו דברים חדשים, נגיד, בסדר? זה כי מה שאתה יודע, אתה לא יודע אותו מספיק טוב. זה כמו, אתה יודע לעשות את העבודה, אבל רק חצי. מה, אתה יודע חצי, טוב חצי, אבל רק חצי. זה כמו נגיד שיש לך, צריך לבנות ארון, אתה יודע 100% איך מחברים את הברקים, ואתה עוד עד השאר. אתה מבין? עכשיו, אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל אני יודע 100% איך עושים את זה, נכון, אבל לא את הכל. אתה צריך שהכל יהיה שלך. אז אני אעזור אומץ ואני אשאל את השאלה כמו שצריך, מה אני עושה? אז אני יודע... לא, לא, מה, מה, כאילו, השאלה היא אם באמת יש מה לעשות, כאילו? כאילו, אני יש שאלה בשאלה שלו. תעצור. יש לי שאלה בשאלה שלו. תעצור, שנייה. נכון, אז אתה אומר סתם, יש לי כאילו, יש לי שתי כלים אני. ממך לקחתי שתי כלים. אתה עכשיו תספר לי סיפור, בוא נתקדם לשאלה. אני חושב ש... אתה חושב? אני בטוח. אתה בטוח? בשאלה. תרשום הפתק, תעשה את הפתק. להגיד לך עצמת את האמת, תפתח כל אמונה, ואפשר להביא בחיים. אנחנו דיברנו על זה, אנחנו דיברנו על זה. בסיפור של הורטון שומע מישהו. שאמרתי, מה הדבר היחיד שעוד לא עשית אותו אף פעם? אף פעם לא חיפשת את האמת, למען חיפוש האמת בלי שום אינטרס. זוכרים את זה? כן. אבל תסתכל. אתה שואל מלא שאלות, אבל אתה באמת רוצה את התשובה?
זאת שאלת המפתח. אני לא יודע אם אני מוכר רוצה משהו מהחוץ. תקשיב, אני חייב... לא, אני אומר לך אמיתי, אני חושב שאלה יפה. אני רוצה להסביר לך משהו. זה לא קשור רק אליך, זה קשור לכולם, בסדר? כשבן אדם מדבר, הוא אף פעם לא מתכוון ב-100% למה שהוא אומר. אף פעם, תבין? זה בעיה רצינית. אתה כאילו תיתן לי עוד תשובות, אתה באמת מתכוון לזה? פעם, סריס או סוקרס, פלטון, אם אתה רוצה לדעות כמו, אני תפס לו את הראש, ניס לו לתוך המים, נטביע אותו, אם תרצה אוויר כמו שרצית עכשיו, תגיע לאן שאתה רוצה. גם לא תקבל. אבל שנייה, ברור שאם יש לו שריפה, אני ב-100% רוצה לברוח חוצה, אבל אני בשום דבר בחיים שלי, כמעט. אפילו עכשיו שאתה אומר ב-100% זה לא נכון. לא, כאילו, באותו כאילו רמה, נכון? אני אעשה כל מה שאני יכול. אני אעשה כל מה שאני יכול כדי לצאת, כדי לברוח מהאש, אבל בחיים שלי... אתה רוצה לדעת מה לעשות פרקטית? אוקיי, תקשיב. דבר יש... אוקיי, פרקטית, בוא נלך... מצד אחד אמרתי לך, אתה לא מספיק אמיתי, לכן אתה לא מצליח, בסדר? אתה רוצה מה לעשות? היום אתה חושב שאתה יותר קרוב... מה שאתה חושב, מה שאתה מאמין, האם לפי האמונה שלך היום אתה יותר קרוב לאמת מאשר לפני 3 שנים? מה זאת אומרת קרוב לאמת? יותר אמיתי עם עצמך. מה זה נקרא קרוב לאמת? הכוונה שאתה יותר אמיתי עם עצמך. אתה חושב את הכל? כן, אני יכול לראות כאילו נקודות שאני מסתכל על עצמי. כי עברת תהליך. נכון. אם תתמיד בתהליך, עם החפירות, עם השאלות, עם זה, עם זה, או בהיפוך, מבחינתי, עם הלא חפירות, עם הלא שאלות. כאילו, לא מחתי שעה, מבחינתי, מהם תחליט על השואל. בסדר, שמה שנוח לך. אם תתמיד, זה יקרב אותך למקום שתתחיל להגיד את האמת. למה הוא יתמיד, אבל אם הוא לא ישאל? למה שהוא רוצה. זה כל העניין שזה מעובד, אני מבין? טוב, אני אתן לך שתי תשובות. תשובה אחת מהיום, עד היום שאלת 20 שאלות ביום, עכשיו אתה מגדיל ל-40. מינון. לא יעזור לך 80, לא יעזור כפול. כפול עד שתקבל תשובה, בסדר? עכשיו, אופציה נוספת, עד היום שאלת 20 שאלות, מעכשיו אתה שואל 10. 5, 2, 0, נסה או לצמצם את השאלות, או להגדיל אותם. רק אל תישאר על המקום שלך כרגע. או שתבין שגם כרגע זה טוב. אבל באמת. תקשיב, מבחינתי שאיך שאתה עכשיו. איך שאתה עכשיו. גם מבין, גם לא מבין, גם רוצה, גם לא רוצה. איך שזה עכשיו זה טוב. זאת אומרת, לא טוב לך? אז תחליט. או שאתה שואל יותר שאלות, או שאתה שואל פחות שאלות. רק תבחר משהו. רק כיוון. עכשיו אנחנו עושים... לגבי, עכשיו אנחנו עושים הפסקה מהדיבור איתו, ואנחנו נתנים לו לדבר. כן. כשדיברת על הקטע הזה של לדבר כאילו, לדבר אמת. כשאני חושב על זה, ואז אני רוצה להגיד משהו אמיתי, אני... לא, זה לא נכון, אבל עדיין תקשיב, אתה אומר שאי אפשר לדבר את האמת. אתה לא יודע איך אפשר. מה אמרת לי כן? אתה באמת חושב שאי אפשר? שאתה לא יודע. לא, אני אומר, אני מנסה להסביר. שאתה... בוא נתקדם בסיפור, בוא נתן לך את התשובה. אני אתן לך את התשובה, תקשיב. אם אתה תגיד לעצמך, אני לא אגיד שום דבר עד שאני לא אהיה בטוח ב-100%, אתה לא תגיד שום דבר. אז אנחנו מסכימים, אני לא מתווכח. אתה לא תגיד שום דבר, לא תעשה שום דבר אפקט. אתה לא בטוח שום דבר. אבל, אני אגיד לך חידוש. אם אתה תגיד את זה לעצמך ב-100%, אתה תתחיל לעשות דברים גם בלי שאתה בטוח. תלמד, אם היית עד הסוף אומר, אני לא עושה שום דבר עד שאני לא בטוח בו, פתאום מעצמו היית הולך ועושה דברים וזה וזה, ועדיין אתה בא לא עושה. שמעת? עכשיו, אבל אני לא אמרתי לך, לא דיברנו על ההיבט שבו אתה לא עושה שום דבר עד שאתה לא בטוח בו. אני אומר שכשאתה כבר עושה, לא תגיד את האמת, תגיד את האמת, תגיד אולי. מה כל כך יש להגיד אולי? גם אולי זה לא מספיק אמיתי. לא, אבל באופן יחסי לאמת שלך, כשהוא מביא לי תיאוריה, הרי הוא יודע שהוא לא בטוח נכונה, אז תגיד אולי. תגיד, ניסיתי 100 פעמים ולא הצלחתי, ולכן אולי אני לא אצליח. למה אתה אומר אני לא אצליח? כאילו, כשאתה כבר מדבר, אני לא אומר לך אל דבר. אבל למה אתה אומר דבר שאתה חושב שהוא לא נכון? אתה כאילו נותן איזה סוג של תשומת לב לאמת. אני אומר שביחס לאמת שלך, אתה לא אומר את האמת. זה מה שאמרתי קודם. הם חושבים שהם לא יכולים להיות משה רבנו ולכן הם לא משה רבנו. אבל הם לא משה רבנו כי הם גם לא עושים את מה שהם יכולים. את מה שהוא חושב שהוא יכול לעשות הוא לא עושה. מה שאני בא להגיד, אתה אומר, עזוב, מה, אני לא אהיה במוחלט? איך אני אהיה במוחלט? אבל למה אתה לא מגיע למוחלט? למה אתה לא רואה את האופציה גם לתפקד בעולם וגם להיות במוחלט? לא, לא לקטע של התפקוד. לא, אני אומר כעיקרון, כעיקרון.
כי גם מה שבן אדם יכול לעשות, גם את זה הוא לא עושה. אתה מדבר, דבר. אבל למה אתה אומר דברים שאתה באמת שלך, בגשמיות, אתה לא מתכוון אליהם? אתה עצמך כאילו, תגיד את מה שאתה חושב. באמת, אתה לא באמת חושב שזה ככה. ואם אתה לא בטוח, אז אתה יודע, מה אתה רוצה להגיד? אני, מה שאני יודע למושל, אני חושב ש... דבר על מי שאתה רוצה שאלה, כן. כן, שאלה. אני לעבודה יודע איך ללכת, מכיר את הדרך. למה שאתה אומר, אני לא מכיר את הדרך, איך אני מוביל את עצמי לשם? תעצור. התשובה בתוך השאלה. השאלת שאמרת, לא אמרת דבר אמת, מה אמרת? אמרת לעבודה אני יודע ללכת, אבל למה שאני מדבר, אמרת, אני לא מכיר את הדרך. אתה בטוח שאתה לא מכיר את הדרך? אולי אתה מכיר ושכחת? אולי יש לך את זה בתת מודע בשביל אותה? לא, אני מרגיש שבוא נאמר, צריך להוביל אותי לשם. אני כמו ילד קטן בקטע. אני לא אכפת לי מה אתה מרגיש, אני אומר בעיקרון. אל תגיד דבר שהוא לא נכון. אל תגיד לעצמך, אני לא מכיר את הדרך. תגיד, אני לא יודע כרגע מה הדרך, או לא זכור לי מה הדרך, או יכול להיות שאני יודע אותה ואני לא יודע שאני יודע אותה. אני אגיד לך סוד, אתה מכיר את הדרך, אתה יודע מה הדרך? אתה יודע מה הדרך להבין אותי? מאוד פשוט. תחשוב שעכשיו הוא שואל אותך מה אתה עובד במשהו. נכון? מה אתה עובד? קטרינג. עכשיו תחשוב שהוא שואל אותך איך לעשות את הקטרינג הכי טוב בעולם. אתה יכול לתת לו את זה תשובה? לא. אתה אין לך שום מידע על זה? אני שואל אותו. לא, אוקיי. איך אפשר לעשות את ה... איך אפשר להיות יותר טוב? אתה יודע? משתפר. יפה. התשובה לשאלה איך אפשר לעשות קטרינג יותר טוב, זה התשובה לשאלה איך אפשר להבין אותי. אני לא מצליח להבין את זה. אז אני אסביר לך. אם אתה היית מקצוען בתחומים שלך, היית מבין אותי. תבין אותי? כאילו, אם אתה בעבודה שלך, בדברים שחשובים שלך, אתה מזלזל, אז איך תבין אותי? מה שאתה אומר, אתה מזלזל בחיים האישיים שלי. אני אומר... אני אומר שאם אתה תלך בדרך שלך, לפי מה שאתה חושב, יש לך, תחשוב שעכשיו אני נעלם. יש לך מטרות בחיים עדיין? יש. אתה יודע איך להשיג אותם? חלקית? אתה יודע, חלקית. אני טועה בדרך. השאלה פשוטה, האם אתה עושה את ה-100% שלך? לפי הבנתך? לא. יפה. זה התשובה לאיך להבין אותי, כשתעשה את ה-100% שלך לפי הבנתך. אני מתעייף את זה לפעמים, מה? מה אמרת עכשיו עוד פעם? אי אפשר, אולי אפשר ואתה לא יודע. אפשר, אני מתעייף לפעמים. אפשר, תקשיב, אי אפשר לעשות 100%, נגיד שאי אפשר. אפשר לעשות 98, אפשר לעשות 73. אתה עושה את ה-100% שאתה כן יכול? זה 100%. אתה עם היד על הלב אומר, אני עושה 100% מה שאני כן יכול? לא, סופרמן, אם אתה עושה. לא, את ה-100% של מה שאתה יכול, לא שאתה לא יכול. אם מה שאני יכול, תמיד עכשיו אני עושה 100%. אם יש כוס זה מה שאתה כוס זה. זה שאתה, רגע, תעצור, רגע, תעצור, הוא אמר דבר נכון. הוא אמר שהוא אמר, אני עושה את ה-100% שאני יכול. אבל אם אתה באמת חווה את זה, רגע, גם באמת, כי אם היית באמת חווה שאתה עושה את ה-100%, אז אתה בשלמות. אתה אומר, אני 100% מבטאת עצמי. הבנת? אם אתה באמת יהיה בחוויה, מה זאת אומרת? אני עושה את ה-100% שאני יכול. אם הייתי יכול יותר, הייתי עושה יותר, אני לא יכול יותר. אם באמת היית חווה את זה, אז אתה אומר, אני על 100% נמצא. מפה אני נכנס. עכשיו, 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 עכשיו.